רוצים לדעת יותר על רומניה? תישארו איתנו כדי להזין לאנדרי ציטרון. מידע שימושי אחד מאזורי הסקי המפורסמים ביותר בחלקה המערבי של רומניה הוא וורטופ ארישן, בגבול שבין המחוזות אלבה וביהור. די קרוב לערים קלוז'נפוקה, טימישוארה, ארד, אורדיה או אלבה יוליה, לרשות גולשי הסקי עומדים שלושה מדרונות סקי, המצוידים ברחבל כיסאות עם ארבעה מקומות העובר מרחק של 1,095 מטרים, בהבדק גבהים של 250 מטרים, ויכולת הובלה של 1,400 איש בשעה. אורכו של מדרון עסקי מספר הוא 1 הוא 1,400 מטרים, רוחבו 60 מטרים, ודרגת הקושי בו היא בינונית. אורכו של מדרון עסקי מספר 2 הוא... 1,100 מטרים, רוחבו 50 מטרים, והוא נחשב לבעל דרגת קושי גבוהה. מדרון עסקי מספר 3, הוא הקל ביותר, אורכו 1,800 מטרים, רוחבו 40 מטרים. אזור הסקי ורטופ אר ישן, מצויד בזרקורים לגלישה לילית, וב-137 מקומות חניה. אתר נופש הררי אחר בהרי אפוסן הוא בישוארה, במרחק 50 קילומטרים מהעיר קלוז'נפוקה בהר מארה, בגובה של 1400 מטרים מעל פני הים, אתר הנופש מציע שני אזורי סקי, אזור בוסקת, הנמצא במרחק של כ-4 קילומטרים ממרכז האתר, ובו ישנם שלושה מדרונות סקי, והינו מצויד ברחבל כיסאות לשני אנשים, באזור מדרון הסקי הישן. עם מדרון סקי אחד, שנקרא המדרון הגדול, המצויד גם הוא במעלית סקי. כל מדרונות הסקי בביישוארה, בעלי רמת קושי בינונית. סטינה דה וואלה הוא אתר נופש הוררי נוסף בביהור, במרחק של 70 קילומטרים בלבד מהעיר אורדה. התיירים שמגיעים לסטינה דה וואלה יוכלו ליהנות מהשירותים הבאים. מעלית סקי הן עבור מבוגרים והן עבור ילדים, מדרון לגלישה במזחלות שלג וגלישה עם אבובים, סנואו טיובינג, לילדים ולמבוגרים. שני מדרונות עסקי, צ'רבול 1 באורך של 680 מטרים וצ'רבול 2 באורך של 800 מטרים, הם האטרקציות העיקריות של אתר הנופש. עבור עלייה במעלית עסקי, מבוגרים ישלמו חמישה ליי וילדים ישלמו ארבעה לי, בעוד שעלות סיבוב גלישה באבובים עולה חמישה לי. בנוסף, מי שלא הביא מהבית מזחלת שלג או מגלשי סקי, יוכל לסחור אותם מבסיס המדרון תמורת 20 לי, 4 יורו, למזחלת, ו-30 לי, 6.30 יורו, עבור ציוד סקי. חברת הרכבות ברומניה לנוסעים מודיעה לנוסעים שמגיעים בתקופה זו למדרונות הסקי ברכבת כי ניתן להוביל את הציוד לספורט חורף ללא תשלום בעקרונות המחלקה השנייה ככבודת יד, כלומר זוג מגלשי סקי או סנובורד אחד לאדם ניתן לעשות זאת בכפוף למקום הפנוי לכבודת יד ובתנאי שאלה לא יפריעו לאנוכיותם של שאר הנוסעים. לגבי כרטיס הנסיעה יש לציין שחברת הרכבות ברומניה לנוסעים ממליצה לאלה הנוסעים ברכבות בסופי שבוע, לאתרי הנופש ההרריים, לרכוש כרטיס סוף שבוע המציע הנחות של 15% עד 35% בכל קו הלוך חזור, בכל סוג של רכבת, במחלקה ראשונה או שנייה, קרון רגיל או עם תא שינה בהתאם למספר סופי השבוע הנבחרים בחודש מסוים, שניים, שלושה או ארבעה, בתנאי שמדובר באותו מסלול הנסיעה